אז שלום לכולם, מה קורה? ואנחנו בסרטון חדש ומטורף של מיינקראפט, שבו אנחנו נשחק בד וורס. אני חייב לתת כבר 10 איירון, איזה תימני. בוא נראה מה יש אצלו, 10 תימני בן תימני. נמדו אותו יפה רואים. בוא נשים יופי, מלכה הביאה לי חרב טובה, פצצה לי. אני עוד. למה הם כאלה יקרנים? באמת, כאילו תופיפי פה. טוב, נצא לקרב עם בת הזוג שלי, שמוקי בוקי. סתם אני מוסף חואנה. וואו, זה הרבה. טוב, וואו, מביאה לי דברים. בוא נהיה טובה בללה. צמר, סע לשלום חביבי. אני אסדר את המיטה. אני עושה במשמור. מי זה? אז אותי. סבבה, אני אקנה עוד צמר ויצא למשימה. מה קניתי? אוי נו. טוב, זה בסדר, אני אגן עם זה את המיטה. ביטה שלי, אין מילים לתאר. אני יודע שאני לוקח את הזמן חברים, אבל אני אסמכו עליי, זאת ישתלם לנו בסוף. הכי חשוב לצאת לקרב, אם לא תצא עם ציוד תמות. יאללה, בוא נלך להרוס מיטות חברים. אתם רואים, אם לא הייתי מצטייד עכשיו הייתי נתקע בבלוקים. וואלה, חמישה חולים ריק, זה טוב. איזה מטומטם, לא מאמין, אלוהים ישמע אותי. איזה מטומטם יצאתי, אומייגאד. וואו, איזה מטומטם יצאתי. הולי שיט. טוב, הבנתם את הנקודה שאני יצאתי. זה לא משכן כל כך, זה לא משכן שתיכה. מישהו ניסה לחדור לנו, מישהו ניסה לפרוץ, אבל כנראה היא תפסה אותו את הבנז. אני לא אקלל בשידור חי. יאללה, נצא העירה. יש כאן חבית, יש כאן משהו, יש כאן דיימונד. כמו שאתם רואים אני גרוע בבני. What the fuck, יש כאן 5 דיימונד. What the fuck. Oh my goodness. I have 5 diamonds, man. קבלי, הלאה, נשמה שלי. מה אתה מרביץ? וואלה. מה אתה מרביץ שיט? אני הרבצתי לחברה שלי. תמות. טוב, הייתי צריך להוליך על מיטו עם חרב מעץ. די, מה זה כל החרבות האלה, אלוהים? מה אני יכול לקנות עם גולד? אני יכול לבנות אנדרמן? וואו, אני קונה עוד אחד כזה. תבנה לי את המקום, תגן לי על המקום. מה קרה פה רגע? אומייגאד, אני לא ידעתי שזה קיים. פה אנדרמן, תעזור להם. יאללה. איפה אני קונה חרב? איפה אני יכול לקנות את החרב לטובה? הנה, מה אני צריך לקנות? כמה דיימונד? מאיפה אני אשיג? לא מבין את המשחק הזה. איך אני משדרג את החרב? פאק, רגע, אני מתתי עם די, לא מאמין, מתתי עם מלא דברים ביד. איפה האנדרמנים הבונים שלי? הלו, מנס, מה אפרתם לבנות? מה תהיה עוד הפעם? לוסי קבוסי. טוב, לפחות הם בנו משהו. 5 דיימונדס. יש גם צד השני דיימונד, אבל צ'אט אין לי מושג. אני יכול להקל, אין להם אף אחד בבסיס. מה? אין להם מיטה? כבר עשו להם? טוב, בוא ניקח להם קצת. מה אני? פילני. בסך הכל אחלה שלה. הנה הדיימונד שרציתי. טוב, אני אקח לך. בא לי להרוס מיטות, בא לי קצת אקשן. ואני שונאת את המפה הזאת עם הפרחה. אוקיי, בוא נראה את הפרפל. אבל ממש כאילו. איזה מטומטמת. האמת לא. קצת חכמה. אומייגאד, אבל היה לי 5 יהלומים. איזה באסה. היה לי אחד הגרועים. אני רוצה לשדרג, אבל אני לא מבין איך, כאילו. אם זה יהלום. פליס שיש 10 יהלומים. 6. איזה תימני. אתם יודעים על מה אני מדבר איזה גרוע אני? צריך לעשות עליי תוכנית. הגרוע של השנה. וואי, באמת אחד הגרועים אני. אני לא מבינה מה שתרגים את החרב, די. נמאס לי להיות עם חרב עץ. כל מנצחים אותי שם עם חרב הירונה, כאילו. מי ירה לה ירה? אוקיי חברים, נראה לי אני כדאי לי לפרוש מבד וורס.
אז נתראה בסרטון הבא, יאללה, ביי!